שיעור מספר 11. חופשה. אוצר מילים. חופשה. חופש. ים. בריכה. שבוע. ערב. לילה. אמצע. מזגן. הופעה. תזמורת. להקה. כסף. ספר. שמות תואר. נהדר. נהדרת. משוגע. משוגעת. פעלים. לחפש. לדבר. לשמוע. לנגן. לנסוע. ככה מדברים. מה אתה אומר? מה איתך? אתה לא נורמלי. השתגעת. זה נשמע טוב. יש לי, אין לי. יש לי כסף. אין לי כסף. יש לך כסף. אין לך כסף. יש לך כסף. אין לך כסף. יש לו כסף. אין לו כסף. יש לה כסף. אין לה כסף. יש לנו כסף. אין לנו כסף. יש לכם כסף. אין לכם כסף. יש להם כסף. אין להם כסף. יש להן כסף. אין להן כסף. שייכות, קניין. הספר שלי, ספרי. הספר שלך, ספרך. הספר שלך, ספרך. הספר שלו, ספרו. הספר שלה, ספרה. הספר שלנו, ספרנו. הספר שלכם, ספרכם. הספר שלכן, ספרכן. הספר שלהם, ספרם. הספר שלהן, ספרן. הפועל לדעת בהווה. יודע, יודעת, יודעים, יודעות. הפועל לדעת בעבר. ידעתי. ידעת. ידעת. הוא ידע. היא ידעה. ידענו. ידעתם. ידעתן. הם, הן, ידעו. איפה הייתם כל השבוע? היינו בחופשה, באילת. השתגעתם? נסעתם לאילת באמצע הקיץ? מה את מדברת? אילת נהדרת בקיץ. בחום הזה? קודם כל, יש מזגן. חוץ מזה... כן, אני יודעת. יש ים ובריכה. והלילות קרירים ונעימים. מה עשיתם בערב? הלכנו בכל ערב
להופעות של פסטיבל הג'אז. זה באמת נשמע נהדר. מי ניגן שם? ניגנו תזמורות ולהקות ג'אז מכל העולם. איפה היו ההופעות? ההופעות היו בנמל אילת. אילת בלילה. איזה מקום נהדר. איפה הייתם כל השבוע? השתגעתם? נסעתם לאילת באמצע הקיץ? בחום הזה? כן, אני יודעת, יש שם ים ובריכה. מה עשיתם בערב? זה באמת נשמע נהדר. מי ניגן שם? איפה היו ההופעות? אילת בלילה. איזה מקום נהדר בקיץ.